אדוני הנשיא, שלום לך. שלום רב. שמי חווה. שלום חווה. אני אחות פה בהדסה, אני רוצה לתת לך חיסון ראשון נגד קורונה. בהמשך, כעבור 21 יום, תצטרך לקבל את המנה השנייה גם כן. בסדר, החיסון ניתן בשריר ביד. רצון רב. למזריקים מיוחדים? למזריקים מדויקים, שהמנה תהיה מדויקת. זה נקרא, המנה תהיה מדויקת והמחת לא כואבת. את עשי פי כרצונך. את העזרה? תודה רבה, יציבה. דקרת כבר? כן, אנחנו דקרנו כבר. והנשיא קיבל את המנה הראשונה של החיסון. עשית לי זריקה? אני לא הרגשתי. תודה רבה, אני ממש מודה לך. תודה רבה, תודה רבה. זה כל כך פשוט, ראיתם? צאו להתחסן. אני יודע שיש לא מעטים בקרב הציבור הישראלי ובעולם כולו שמתעוררים בהם חששות וספקות גם למול החיסונים שהם כל כך מיוחלים. אלה הם חששות לגיטימיים, אבל חשוב לזכור שמנות החיסון שמגיעות לישראל עברו תהליך בדיקה פנימי וקפדני, עמדו במבחנים מחמירים וקיבלו לבסוף אישור הן ממנהל המזון והתרופות האמריקאי והן ממשרד הבריאות הישראלי. אלה גופים רציניים שערך חיי האדם, המיומנות והדיוק הם נר לרגליהם. אפשר לסמוך עליהם. אפשר לסמוך עליהם. אני רוצה לפנות מכאן, יקיריי, לכל אזרחי ואזרחיות ישראל. כולנו באותה סירה. וכשתצאו להתחסן, אתם תדאגו לא רק לבריאות שלכם, אלא לבריאותם של כל הסובבים אתכם, ואף תסייעו להשבת החיים של כולנו למסלולם התקין. תסייעו להנעת גלגלי המשק, להקלה בעומס האדיר שבו מצויים הצוותים הרפואיים העיקריים שלנו. אתם הגיבורים והגיבורות האמיתיים של המשבר החריף הזה. בבתי החולים, במעבדות, במתחמי הבדיקה, וכמובן גם בקופות החולים ובקהילה עצמה. וזו הזדמנות פעם נוספת, כי נדמה שאי אפשר לומר את זה מספיק. פרופסור רוטשטיין, לך ודרכך, לכל רופאי הדסה וכל רופאי ישראל. נדמה שאי אפשר לומר את זה מספיק ולהודות לכם מספיק. להצדיע לכם בכל המובן של ההצדעה וההערכה שאנחנו נותנים. לכם הצוותים הרפואיים בבתי החולים ובקופות החולים, ולומר לכם תודה, תודה על השעות, על המאמץ, על האכפתיות. החברה הישראלית פעם נוספת חבה לכם חוב אדיר. האחריות שמוטלת עלינו היא להקשיב לכם ולהעניק לכם את התנאים ההולמים ולשמור עליכם כפי שאתם שמרתם ותוסיפו לשמור עלינו ועל בריאותנו. אז אזרחי ישראל, צאו להתחסן. ובינתיים, גם כאשר אתם מתחסנים, הקפידו על כללי ההיגיינה והריחוק החברתי. כי גם אם אפשר לראות את התקווה בקצה האופק, הקורונה עוד כאן. והיא
מסוכנת כפי שהייתה.